אותו הסרטון שעבד למסעדה לא יעבוד בהכרח למותג הבגדים. יש המון סרטונים שאפשר לעשות, המון דרכים, המון הוקים, המון פתיחים, אבל לא מה שמתאים לעסק הזה, יתאים גם לעסק הזה. מה הסיבה לכך? הקהל שונה. הקהל שעכשיו מחפש שווארמה זה קהל שאוהב שווארמה. מי אוהב שווארמה? כנראה 80% מהמדינה. מותג בגדים. מי אוהב את המותג בגדים? תלוי מי המותג. האם הוא לגברים, לנשים, לילדים? מה העלות של המוצרים שם? האם יש שם ביגוד שכל פריט עולה 2,000 שקל, או כל פריט עולה 80 שקל? בהתאם לכך הקהל, בהתאם לכך נתאים את המסרים שלנו אליו. כמובן שגם באוכל זה יכול לקרות, מסעדה יקרה לעומת מסעדה שהיא לא יקרה, או לעומת עסק מזון מהיר, כמו איזה שווארמה, ששם זה פחות או יותר פונה לכולם. אז חברים, דבר ראשון שעושים פרסום, אני אוהב להיכנס לראש של האבטר, הלקוח הפוטנציאלי שעומד לקנות. עכשיו הוא רוצה ומחפש בגד יפה. מה עובר לו בראש? מה השיקולים שלו? האם זה ילד בן 19 שרוצה לראות הכי טוב במסיבה? האם זה בחור בן 40 שרוצה שאשתו תגיד לו, אתה נראה סבבה? אולי זה איזה גרוש שרוצה שהחבר'ה בעבודה יגידו לו, אתה חתיך? לנסות להיכנס כמה שיותר לראש של הלקוח. לא שתמיד נצליח לקלוע, כן? אבל כמה שיותר ניסיונות. מתוך כמה ניסיונות מודעה אחת קולעת, מייצרת המון כסף, וככה ממשיכים וגודלים. בהצלחה.